חבר הכנסת גדי יברקן, כחול לבן, שלום. שלום לכם. מרגש גם בפעם השנייה? כן, להיות חבר כנסת זה תמיד מרגש, לא משנה באיזה פעם, אותו דבר. אז גם אמא שלך הגיעה לכאן, נכון? מרגש גם בפעם השנייה? כן. אני אשמח לתייס את מה שדסנה לשם. בטעם ארגו דסאלי, אם ג'מריהון בטעם מצ'מאהון, גן בטעם נו דסאלי. זה מרגש אותה יותר מהפעם הקודמת. בפעם הקודמת נשקת לה את הרגליים, הוא נשק לה את הרגליים, זה גם הרגיש נכון לעשות את זה היום? לא, לא, זה היה התרגשות אותנטית, שזה דבר בעיניי טבעי, אבל במעמד כזה זה היה מאוד מרגש פעם הקודמת שהייתה. ועכשיו אנחנו כבר רגילים, נושמים אוויר לרווחה, אבל עדיין היא הגיבורה של כל הדבר הזה, גם הפעם. שמיעת מטלת גדול. היא אומרת, תגיד לה שנשקת אותי קודם בחוץ. זה נכון, אבל זה... את מתרגשת להיות כאן? כן. את דסת דס ולא שנה לסת מוצ זרי, איזי? פתאום לא דסי עלי זרי. זה היום מאוד מיוחד. היום במיוחד. זה לא כל יום הבן שלה חופר לחבר כנסת. זה משהו ש... חשבת שיקרה כשהוא יהיה, כשהוא היה קטן, חשבת שהוא יגיע למקום הזה? סל כזה דרג הידר סל בלשם לשנברה. בלג'נת ג'מרו. קטעת קטעת. כן. קטעת קטעת. רבן. רבן נרק. ליטר הגומל לשנברה. אני גרעת כפלר. היא אומרת שמבחינתה אני הייתי אמור להיות קייס ולא פוליטיקאי. הידרדרת. הידרדרתי. כן. חבר הכנסת יברקן, תודה רבה. תודה רבה לכם.